שלושה שבועות לאחר שנעצרו בנתב"ג עם מזוודות הסמים הוורודות. הוגש היום כתב אישום נגד עידן צאובר ואורל בן חיים מכפר סבא, ארבל מזרחי מתל אביב ולי פוני מקריית גת, בגין יבוא סם מסוכן וקשירת קשר לביצוע פשע. מחומר הראיות עולה שהבנות ניהלו קבוצות וואטסאפ וגם התכתבויות של אחת על אחת, בהם הם כתבו על שיטות ההברחה, על הסמים, על המוצרים שבהם הם יסליקו את הסמים, על הכספים שהן אמורות לקבל, על מימון הטיסות, בתי המלון והכספים לבזבוזים. בכתב האישום עולה כי מזרחי יצרה קשר עם אדם נוסף כדי לייבא סמים לישראל, וכדי להוציא את תוכניתה לפועל, הציע לחברותיה לייבא סמים בתמורה ל30,000 שקלים כל אחת, כולל תשלום על הוצאות. בהברחתן האחרונה, הבריחו הבנות 12 קילוגרמים של קוקאין ו2 קילו קטמין, בתוך מכשירי סוני פלייסטיישן, בקבוקי שמפו ואריזות ים המלח. השווי הכולל, 2.5 מיליון שקלים. תראו, זה אירוע טראומטי, השמיים נפלו מבחינתן, הן עבורן, זה לא משנה אם מדובר על אירוע אחד שכולל בתוכו 15 קילוגרם או שלושה אירועים שכוללים 50 קילוגרם, זה לא רלוונטי מבחינתם, כי עבורם כך או כך זה בהחלט מטורף, קשה להם להתמודד עם זה. אך ההברחה מברלין לא הייתה היחידה. סך הכל הבנות ביצעו מחודש ספטמבר האחרון 4 הברחות, 2 מברלין ו2 מבודפסט. עם התפתחות החקירה עלו ראיות מוצקות לכך שהבנות ביצעו את השיטה הזו במספר טיסות קודמות, החל מחודש ספטמבר ועד החודש ינואר, למספר יעדים שונים. באותן טיסות הבנות הביאו על פי החשד סמים מסוכנים. בכתב האישום נכתב, הנאשמות היוו חוליה משמעותית בשרשרת יבוא הסמים. מסוכנותן אפולה ממספר אירועי היבוא, סוג העבירות, סוג הסם, כמות הסם, התכנון, קשירת הקשר, הכולל יבוא סמים בקנה מידה בינלאומי. כתב האישום מתאר את אופן הפעולה, את סכומי הכסף שהובטחו להן ואת האופן שבו הוסלקו הסמים. אמנם מדובר בנשים צעירות ונעדרות עבר פלילי. הן לקחו חלק משמעותי ביותר בפעולה של יבוא סמים לישראל. הפעולה בחבורה, התכנון המקדים, סוגי הסמים השונים וכמויות הסמים הרבות, הוגשה גם בקשה למעצרן על תום ההליכים המשפטיים. היום שיתפה אותנו בת משפחה של אחת הנאשמות. היא לא הייתה עושה דבר כזה לבד בחיים. משכו אותה לזה, ואז אחת הפילה את כולן. זה כתב אישום קשה מאוד. אנחנו לא מפנימים שהן אישו שנים בכלא. המשפחות שלנו הרוסות. כתב אישום מגלם את מה שהוא מגלם, אני לא יודעת האם חומר הראיות מבסס את זה. יכול להיות שאנחנו נשב על החומר ואנחנו נראה שטעה הפרקליט ולא היה נכון לכתוב את זה ככה, ואני מבטיחה לך, בסופו של יום כתב האישום לא ייראה ככה. ארבל מזרחי שעומדת מאחורי ההברחה, מוכרת גם כמוכרת ומעצבת תכשיטים, ביניהם לשימוש בקוקאין. מלבד דיווח הסמים, על פי הראיות, הבנות גם צרכו סמים לשימוש עצמי. כך 4 בנות צעירות, בנות 23, ללא עבר פלילי, וממשפחות טובות, הפכו לחוליית הברחת סמים מסוכנים. בפרשה שתיזכר כאן עוד זמן רב, הרבה בזכות, המזוודות הוורודות.